לקח מכל מקום בגוף לפי ראות עיניו. אני הסערתי אותך, אנטוניו, שלא תסתבך עם היהודים. אסור שאיש כזה יהיה מופקד על הזהב שלנו. האיש הזה אין לו שירה בתוך נפשו. הוא הופך את הזהב שלנו לשטרות, למשכונות, לריבית, לאחוזים. אסור לפתוח באיש הזה. אני מוכן לכל דבר, ולא להפקיד את תוצרותינו בידיו. נכון, אני שולח אוניות על פני המים לחלות את פני בוראי. אולי הוא עוד יענה לי. הלווה שלנו, שכח את איש חסדו. איפה רצית שהוא ימצא אותו בין חוף הים לבר? אבל הנה הגיע גם קורו לדבור. אנא, מתן! חכה עוד יום או שניים בטרם תאמר, כי אם תשגע בבחירתך, אז חברתך טובה לי. כן, חכה. אמנם יש משהו המנבא לי שלא תובד לי, אתה יודע, לא השנאה יועצת ככה. הייתי מעכבת אותך כאן עוד חודש או חודשיים בטרם תאמר עליי. יכולתי לגלות לך כיצד לבחור בי, אבל אז אפר את שבועתי. לא אעשה זאת. רק בעיניך אשם, כי הם קסמו בי וחצו את לבבי חציו שלך והנותר שלך. שלי היה עליי לומר, אחים שלי הרי שלך, לכן כולי שלך. אני מרבה בדיבורים אך רצוני רק להכביד על גלגלי הזמן, למתוח ולמשוך אותו בלי די שיעכב את בחירתך. עניחי לי לבחור. אפנה אל גורלי, אל התיבות. אני כלואה בתוך אחת מהן. תאהבני, אם תמצא אותי. נריסה והשאר עמדו מנגד. נעימה השמיעו את תבחר. חטא כבד שמתחסה את זריז לא יקדשהו בפסוק מתאים ויחסה את ערוותו בקישוטי שפת העין. ביטונה ביופי, ותראו שהוא נקנה על פי משקל, כן, הקישוט איננו אל החוף מטעתע אשר ידיח את הלב אל ים זרוע סכנות, ובמילה אחת, אמת כוזבת. על כן זהב נוצץ, איני רוצה בך. גם לא בך, סרסור חיוור וגס, המתרוצץ מאיש לאיש. רק את, עופרת מדושמת, שמראה פנייך שופע איומים, לא הבטחות. גילוי ליבך נוגע לליבי. בחרתי בך, עופרת. וואי, אושרי, תמון בך למשמרת. יתר התחושות חולפות כרוח. הרהור, ספק, ייאוש, צורב, פרוע, צמרמורת וקנאה. ליבי נמס שלא יכרע תחת השפע. מה זה מצאתי כאן? חיקוי לפורציה נדרת, הנה הקלף! מפתח מזלי ותמציתו! למראה לא נתפתת. טוב בחרת, זאת הראת. מזלך שפר לפתע, אל תשאל עוד, נענית. אם תשכיל עכשיו לשמוח ותמצא בקלף מנוח, בתלמת לבך תבוא ושיקת אוהב לטבוע. קלף חסד, אדמתי הנעלה, קבלי ותני על פי הקבלה. הנה תראני, אדוני בסני, עומדת כאן אני עצמי. ואם למעני בלבד איני שואפת לגדול ולבקש לי עוד, הרי למענך
תהיה כפולה ומכופלת פי 20. ואלף פעמים יפה יותר, ורבבות מונים עוד עשירה יותר. ואם יקל ערכי עוד בעיניך אשאף להתעלות בסגולותיי, ביופי וברכוש מכל מידה. מרגע זה, הבית המשרתים, ליבי שלך מלכי ואדוני. הכל נתתי בטבעת זו, שאם תובד לך, עוד תיפרד ממנה, או תיתן אותה לאיש שיהיה זהות לקץ אהבתך ועילה בפי להאשים אותך. הותרת אותי ללא מילים, ורק אדם דובר אלייך באורכה. אם תיפרד ממני הטבעת, אז ייפרדו ממני גם חיי. גבירתי ואדוני, בא גם תורנו, שעמדנו כאן וגם ראינו את תקוותינו מתגשמות, תקרוא... הידד! כל טוב, גבירתי ואדוני. בסניורה, גבירתי העדינה, הרי אני מברך אתכם באושר, ככל שתעלו בדעתכם, יותר ודאי לא תשאלו ממני. ובבואיכם בברית הנישואים, בקשתי מכם, שיינתן אותה שעה גם לי להתחתן. חפץ לב, אם רק תמצא אישה. אני מודה לאדוני, אתה ידעת ומצאת לי אותה. אתה ראית את הגברת. ואני נתתי את עיניי בנערה. אתה אהבת? גם אני אהבתי. גורלך היה תלוי רק בתיבות האלה, גם גורלי. בזיעת אפי חיזרתי אחריה. וחזר מזיע וחוזר חלילה. נשבע לאמונים לי הרף. עד שלשוני נדבקת לחיקי. סוף סוף הבטיחה לי החמודה הזאת. את כל אהבתה, אם רק אתה תזכה בגברת. זו אמת, נריסה? כן, גברתי, אם רק תסכימי. ותשמור את שבועתך, קציאנו. כן, אדוני, אני אשבע. תשמור את שבועתי. חתונתכם, כבוד ליום חגינו. ראו מי בא! לורנצו! והכופרת הקטנה שלו, וגם סלריה מוונציה! ברוכים תהיו, לורנצו וסלריה! אם זכויותיי כבר מתירות לי לקבל פניכם. ברוכים גם בשמי. תודה לכם, אני לא התכוונתי להגיע הנה, אבל פגשתי את סלריה, והיא סירה, לא תשמע סירוב לבוא לך. כן, אדוני, וגם היו לי נימוקים טובים. סניור אנטוניו מברך אותך. בטרם עוד אפתח את המכתב. ספרי לי! מה שלומו של ידידי הטוב? מכתבו יעביר לך את המצב. נריסה, עודדי את הזרה הזאת, תסבירי לפנים. חיבוק סלריה, מה החדשות שם בוונציה? דבר נורא חבוי בגיליון שם, גונב כל סומק מלחי בסניו. ברשותך בסניו. אני חצי ממך, ולפיכך מגיע לי חציו של כל דבר שהנייר הזה מביא לך. אופציה טובה. בית גיליתי לך לראשונה את סוד אהבתי. אמרתי כי ערכי אפס. אבל היה עליי לומר לך כי ערכי פחות מאפס. כי הנה ערבתי לידיד יקר, אותו מסרתי בידי אויבו בנפש להשביע את כל צרכיי. מה? אמת לי זו סלריה, כל משפחיו תבואו, אחד לא שם, מטריפולי, מאניה, ברבריה, ליסבון, הודו! גם אחת מבין כל ספינותיו לא שבה? לא, אדוני, גם לא אחת. מלבד זאת, נראה שלא מצא את סכום הכסף לתת ליהודי, זה לא ייקח פרוטה. יומם ולילה ממתיר תלונות על הדוכסית, מתריע על דבר אובדן החופש במדינה אם לא עשה לו צדק ומשפט. הדוכסית עצמה ניסתה דברים עליו. אחי שלה יניעו מרשת ויתו. הכנס הצדק והשטר שלו. בעודי איתו שמעתי איך נשבע לטובל ולקוש מבני ארצו שיעדיף ליטול את הבשר מגוף אנטוניו מאשר יעדיף לקחת פי 20 מכל החוב. אני יודעת, אדוני, שאם החוק והסמכות והשלטון לא יאסרו זאת, עוד נכונו לאנטוניו המסכן ימים קשים. מר תובל, בני ארצו, על איזה ארץ מדובר? יש ארץ? ליהודים? כן.
בדמיון. אתם לא מניחים לנו להיות בני ארצכם, ולא להיות עם. כמה שנים שלא נשב כאן, כמה דורות שלא נקים, אתם תראו במוסרי. אז כן, זה הכינוי שלנו, בינינו עצמנו, קוד כזה, מין ארץ מדומה, ירושלים של הלב. ג'סיקה יכולה לברוח מאבא עם עדר של נוצרים. אבל שימי לב, איש לא מתייחס אליה. איש לא מגיב לעדות המרשיעה שלה כנגד אביה. אפילו לא לורנצו, שגנב אותה עם הזהב של אבא. 60 שניות על פליטים יהודים. היהודים גורשו מאנגליה, מספרד, מצרפת, מפורטוגל. היהודים הורשו לקחת איתם את כל מה שיכלו. מה שהותירו הפך לרכוש המלך. היו אלו 60 שניות על פליטים יהודים. וידידך טוב בא במצוקה? טוב בידידיי. לך מה הוא חייב ליהודי? למעני? 3,000 דוקטים. ולא יותר? תן 6,000 דוקטים ותמחק את שטר החוב. אוסף כפליים 6,000 ופי 3. בוא איתי לכנסייה לקרוא לאשתך וצא לדרך לוונציה לחלץ את ידידך. לנצח לא תשכב עם פורציה בלב כבד. שלם לו ואבה לכאן את ידידך הנאמן. נריסה ואני נחיה בינתיים בתולות ואלמנות. מהר אם כן וצא מיד לאחר שנתחתן לך. קרא לי קודם את איגרת ידידך. אסניו היקר, האוניות שלי טבעו כולן. הנושים שלי מקשיחים את ליבם, מצב רכושי בכל רע. רועד פירון השטר שלי ליהודי עבר, וכיוון שלאחר שאשלם אותו אין כל סיכוי שישאר עוד בחיים, כל החובות שמנחה לביני בטלים בזה. הוא רק אוכל לראות אותך בשעת מותי. ובכל זאת, עשה כתוב בעיניך. אם אהבתך לא תשפיע עליך לבוא אליי, אל נא יעשה זאת המכתב שלך. אהוב, הנח לכל עניין ולך. עין על האיש. לא, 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 לא. אל תדבר איתי על רחמים. זה השוטה, כספו הלווה חינם. סוהר, שים עין על האיש. תקשב לי, שיילוק טוב. לא, לא אקשיב לך, שיפרו לי את השטר. הדוקסית חייבת לי צדק ומשפט. יש לי שבועה. נדר שיפרו לי את השטר. מאוד תמוע בעיניי. סוער בלי יעד שכמותך לטייל אותו בחוץ על פי בקשתו. שיילוק, אנא, הקשב לי ואדבר. לא אקשב לך ותדבר. ותעשה ממני פטירה חותרות עיניים להניע בראשי להתמוגג ולהיכנע לשתדלנים נוצרים כמוך. אל תזדנב עוד. שום דיבורים. שיילוק! שיפרו לי את השטר! כלב נצעב מזה! לא קמות בין הבריאות! תניחו לו. די לי ללכת אחריו בהפצרות ללא תוחלת. את חיי הוא מבקש שאתם ידעתי למה. לא אחת פניתי מן הכנסות של עולובים שזעקו אליי. לכן האיש הזה שונא אותי. אני בטוחה שהדוקסית של ונציה לא תאשר לא, תוקפו לא, של כנס לא, כזה. לא, לא, הדוקסית לא יכולה להתכחש למהלך החוק. עם כל ההטבות הניתנות אצלנו בוונציה לזרים ישללו מאיש אחד, הרי מיד יקטרגו בכל הארץ על דבר הצדק בוונציה. והרי מסחר העיר ורווחיה מקורם בבני עמים רבים. האיסורים האלה והאובדן אכלו בי בכל פה, רק כי לא נותר לי אף נטרת בשר לתת מחר לטרף, לנושה של עצמי הדמים! בוא סואל, נלך. לא רק יבוא בסניו ויראה אותי קורע את חובו. יותר מזה לא אבקש לי. אתה
בידך הפקיד ביתי עד השורו של בעלי. אני אפרוש לי עם נריס על המנזר להתפרד. גברתי, בכל ליבי ישמע לך. שמע, טוס לפדואה, מסור את המכתב הזה לדוקטור בלריו. נריסה בוי, מזימה גם לבי, ואת אינך יודעת עוד עליה. אנו נראה את בעלינו בטרם יזכרו בנו לראשונה. והם יזכרו אותנו? כן, אבל בתלבושת שכזאת שתגרום להם לחשוב שאנו חמושות במה שאין לנו. בואי, אסביר לך את המזימה. כן, תאמיני לי, אבון האב מתפקד על הבנים. לכן אני מבטיח לך שאני חרד לך. תמיד הייתי חצוף וגלוי לפנייך, אז אין לך מה לדאוג. תאמיני לי, אני בטוח שתלכי לגיהנום. יש לך רק תקווה אחת להתעלות עליה. וגם היא, תקווה ממזרת. ואיזו תקווה זו, אם לא אכפת לך? לך? את יכולה לקוות שאבא שלך לא ילד אותך, שאת לא הבת של היהודי. זו באמת תקווה ממזרת, כי אז יחולו עליי החטאים שלי מי? אם כך תאמיני לי, עכשיו תלכי לגיהנום גם בגלל אביך, וגם בגלל אמך. תעבודה בכל מקרה. אבל זכותו של בעלי תעמוד להושיע אותי. הוא עשה אותי נוצרית. תאמיני לי, הוא אשם יותר מכל אחד אחר. על עודי נוצרים היינו גם בלעדייך. תעשיית הנוצרים הזאת? רק תפקיע את מחיר החזירים. אם כולנו נהפוך להיות אוכלי בשר לבן, עוד מעט לא תוכל להשיג לך נתח בשר לבן ועד כל מה שבעולם. אני אספר לבעלי מה אתה אומר לנצלוט. הנה הוא בא. לנצלוט?